מסע הנס שלי התחיל לפני 3.5 שנים, קצת יותר. ממש ניסינו אני ובעלי, לא אחווה אתכם את כל החוויה שחווינו בשביל להביא עוד ילדים לעולם, אבל בגדול ניסינו להיות בהיריון וזה לא צלח, וניסינו עוד פעם וזה נגמר בעוד הפלה ועוד הפלה, ואחרי זה עוד פעם, ואחרי זה זה נהיה, זה גדל ונהיה הריון שגם כן לא צלח, אתה צריכה להיות הפלה שקטה. ואז החלטתי שאני תורמת באופן קבוע, רבי שמעון בר יוחאי, זכותו תגן עלינו, וכל... כל שנה הייתי שולחת לבולטון הכנסת אורחים רוטל שתייה, והרבה הרבה הרבה סייעתא דשמיא, הקדוש ברוך הוא זיכה אותנו בשני בנים תאומים, יונתן מאיר ואילי דוד, שהשנה בעזרת השם בלא נדר ישר אחרי ל"ג בעומר יעשו חלקה, ובעזרת השם שיהיו גדולים ומהירים כמו שהם זכו להגיע לעולם הזה. בגילי, בגיל 47 זכיתי ללדת אותם, שזכות הצדיק תגן עליהם, שיהיו גדולים ומהירים בתורה כמו ולא פחות מרבי שמעון בר יוחאי, אמן. וזה באמת ישועות גדולות, רבי שמעון.